והפואמה הזאת של מעיל פרווה היא פואמה שעוסקת בזיכרונות הקשורים לאימא שלי. יותר נכון בעובדה שאין לי זיכרונות מאימא שלי, ואני כשהתחלתי לכתוב והתחלתי לחזור, מה שקוראים קאמבק, מילה ידועה או הביטוי עוד יותר נדוש של יציאה מן הארון, כשהתחלתי את התהליך הזה התחלתי לבקר אצל מכרים שקיבלתי את כתובותיהם של ההורים. והדבר שבעיקר עניין אותי זה מה לעזאזל גרם להם לקום ולעזוב את ישראל, מה שהיה אז פלסטינה, ולנסוע לליטא. אז היו כל מיני אפשרויות. הייתה אפשרות של לוסטרייב, של נסיעה לביקור. הייתה האפשרות של אנשים אמרו לי, טוב, לאבא שלך לא הייתה עבודה. ותמיד זה היה מלווה, כן, לאבא שלך לא הייתה עבודה, אבל לכולנו לא הייתה עבודה. וכולנו הסתדרנו, הם היו מסתדרים. ועל אמא זה היה תמיד, אמא שלך רצתה מעיל פרווה. כלומר, רצתה להיות ליידי, רצתה שיראו, הנראות הייתה לאמא שלי מאוד חשובה מן הסתם, היא הייתה באמת אישה יפה מאוד, והיא מודעת ליופייה, ובעיקר נשים, חברות, לא כל כך סלחו לה על זה, גם אחרי מותה וגם לעת זקנתן, עדיין היה איזשהו סוג של חשבון עם יופייה ועם הקוקטיות שלה. שני הדברים האלה בעיקר ככה נתקעו לי. היא רצתה מעיל פרווה, הוא חיפש עבודה. מסתבר תוך כדי כך חיפושים במסמכים ותוך כדי מכתבים שמצאתי אצל הדודים שלי, מישה ורוזה כהן, שהם גם אלה שגרמו, שמצאו אותי בתוך תל הנמלים הזה של אירופה אחרי המלחמה, והם גם אלה שדאגו לשלוח לי ויזה ולהביא אותי לכאן ולגדל אותי. הם בעיקר דודה רוזה זכרה ושמרה כל פיסת נייר, ובתוך זה מצאתי מכתבים שלי רבים, וגם מכתבים של אימא שנכתבו מליטא אליה, והסתבר לי שאימא נסעה פעמיים, פעם אחת היא הייתה לבד בליטא איתי, ופעם שנייה זאת הייתה כבר הנסיעה שהייתה האחרונה, למרות שהיא לא תוכננה להיות האחרונה. השאירו פה חפצים בדירה, ויש לי רשימת החפצים שאמא השאירה כדי מה היא תמצא כשתחזור, וסימנים לכך. זה הקל עליי מאוד, זה הקל עליי מאוד לא לשפוט אותם כבוגדים ויורדים, ואחר כך הביטוי נפולת של נמושות שנתבע יותר מאוחר. מאוד הפריע לי העובדה שהם עזבו את הארץ בעיקר בחינוך הציוני, השטיפת המוח הציונית המבורכת נאמר, שקיבלתי אחרי המלחמה בקיבוצים של הילדים באירופה. וגם אחר כך כמי שגדלה בקיבוץ וספגה את כל האידיאולוגיה הציונית, פתאום הייתה בארץ, אנשים נהרגו כדי להגיע לארץ, וזאת הייתה בארץ והם חזרו לחוץ לארץ. זה היה לי קשה מנשוא. אז הסתבר שזה לא היה כל כך פשוט.